כולל הכניסה? אז תביא עוד שני. רגע, בוא נקטלם מניבה. אגם, בוא נקטלם מניבה. שלום! שלום! יש פרח שתור בן אדם. מלמטה, אגם, כמה יותר עבור? תעשה זה מדהים. רוח. אבל אני רוצה גם את הצהוב. טומטמת. צהובים. Иди сюда, хватит рвать, иди сюда. У нас нету места много. Иди сюда. А что вы не как-то цивоним? Дай мне ножницы.